ושלום לכולם, כאן ארבל ושקד, ואנחנו היום עומדים להראות לכם איך בונים טרמפולינה. היום זה רק אני אבל שקד יהיה באיזשהו סרטון אחר, כי עכשיו אני עושה סרטון ומצטער. אוקיי, אז בואו נתחיל. עכשיו אנחנו עומדים לקחת בוכנה דביקה, משחזר רדסטון וסליים. אנחנו שמים את המשחזר רדסטון כאן, ואת הבוכנה דביקה כאן. סליחה, הטעות שלי, כאן וכאן. וכאן. ואתם לוקחים גם חשוב מאוד לפיד רדסטון. קורה עכשיו, הוא לא מסובך בכלל ולא התכוונתי להגיד את זה. אתם פשוט שוברים ושמים מהר, ככה. ואז זה מתחיל להבהב. אתם שמים כאן סליים, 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 כאן סליים וכאן סליים. אחרי זה אתם יכולים לעלות על זה, ללחוץ F5 ואתם קופאים. שנייה, תהינו. וקפצתי. אתם פשוט קופצים בזמן שאתם על זה, ואתם מוגרים לאוויר, אז זה לוקח כמה זמן. הנה. מצוין. והפסיק הסרטון.